שדוגמת אקונומי לא זז, וקליעת הספיקר של 5-9-5-1. יש לנו רובוט שאספנו ועוד אותם במשחק, ואנחנו מקסימים את הדילוש. אוניקס, זזים באזור הספיקר, אוספים נוט, כנראה התקבלו הספיקר עוד רגע, שבזמן הזה, בברית הכולה, 5-9-5-1, מחטיאים נוט לאמפליפיי. DLC יושבים נוט, שמנסים לפנות על הספיקר, ונראה שמשחרר אותו באזור הספיקר, 2-2-3-1, ומבקשים לו את הנוט בינתיים. בצד השני, של המגרש. 5-1-3-5, וקום עצרו נוט לקרוא ברובו, באזור הסטייג' האדום, בזמן של 5-9-5-1. ממשיכים לנסות לקלוע אל האמפליפייר ויש להם הצלחה. אנחנו בספיים במובנה ממש לא מרוצית בברית האדומה שכרגע התפרצמה 5-1-5 DLC אספו בינתיים נוט מהסורס. הם הצליחו לקלוע, הם מתכוונים על הספיקר וזו הפתעה, אבל 5-9-5-1 גם הם מפעילים את האמפליפייר. 2-2-3-1 הולכים אל הסורס האדום וכנראה מתכוונים על הספיקר. שיש לזון להגנה של דף יוניקורן על DRC בסוף הכחול. אוניקס מתכוונים לקלוע והם קולים אל הספיקר 5-9-5-1 ממשיכים להפעיל את האמפליפייר באזור הפתעה 5-7-1-5 DRC הופכים למתן את ההגנה של דף יוניקורן ומצליחים לעשות נוט. אוניקס מחתימים נוט בברית האדומה ויש פחות מדקה למשחק 5-7-1-5 אוספים נוט מהעם הכחול ומחתיקים אותו 2-2-3-1 נוט מהסוף לאדום בזמן שחליפים לתת שבלו לא הקו של ההגנה דרך אוכלים אותם ואוספים נוט מהסוף לכחול 5-7-1-5 קולים נוט אל האמפליפייר. אנחנו בינתיים הובלה הברית הכחולה וחצי הדקה האחרונה של המשחק עם רובוט מושבת בצד הכחול 2-2-3-1 אוספים נוט מהסוף 5-9-5-1 גם הם אוספים בצד השני של ההגנה הזאת ויש התקשויות בכלים בסטייג' האדום 5-7-1-5 נקוטים לנוט 5-9-5-1 בינתיים על הסורס בחזרה. אנחנו ב5 השניות האחרונות של המשחק ש-DRC באים לאזור הסטייג' ומחכים וגם הם מחכים בסטייג' אוניקס מחכים לטפס ואיתם המשחק עם הובלה על הברית הכחולה